חזרנו אליכם, וזה כבר רשמי. פסק הדין, הכרעת הדין של בית המשפט המחוזי נגד משה קצב, מרשיעים אותו בשתי עבירות אינוס והטרדה מינית. משמע כתב האישום שהוגש נגד משה קצב מתקבל על ידי השופטים. גיא פלג, זאת השורה התחתונה, שורה תחתונה קשה מאוד עבור משה קצב. אנס, בלי הסתייגויות, פה אחד. השופטים אומרים, מדובר בשימוש בכוח, מדובר באלימות לשמה, מדובר בשתי עבירות של אונס, אחד בבית המלון, האחר בלשכה. דיברנו ארוכות על המכתב, כותב מכתב אהבה שכביכול א' כתבה לו, כותב בית המשפט, לא מדובר במכתב אהבה, אלא במכתב התרפסות כדי שיחדול להציק לה, ובעצם בית המשפט מתאר מסכת איומה של עבריין מין, שלא רק שאונס ותוקף מינית את הכפופות לו, אלא מתעלל בהם אחר כך, מהלך עליהם אימים, מאלץ אותם, לכתוב לו כל מיני מכתבים, משפיל אותם בפני העובדים האחרים בלשכות. לא יכולה הייתה לצאת מבית המשפט אמירה יותר חדה, יותר קשה, יותר חד משמעית לגבי אישיותו של מי שהיה כאן נשיא המדינה, והיום אפשר לקרוא לו בפה מלא עבריין מין, אולי מהקשים שידענו.